מזל טוב, יש לכם נציגות, וואו, עשיתם צעד ממש גדול וחשוב שמקדם אתכם לקראת הצלחת הפרויקט, אבל הדרך עוד ארוכה ולכן בואו נתקדם שלב נוסף במסע שלנו. בחירת עורך הדין שהולך לייצג אתכם. עורך הדין המייצג את הדיירים דואג למעטפת המשפטית לאורך כל הפרויקט, ולכן זה עוד מערכת יחסים מקצועית חשובה שהצלחת הפרויקט בהרבה מובנים תלויה בה. קודם כל, זה חייב להיות משרד עורכי דין המתמחה בתחום ההתחדשות העירונית. אחד כזה שניהל בהצלחה כמה וכמה פרויקטים כאלה. אסור שלמשרד עורכי הדין שהולך לייצג אתכם בפרויקט יהיה ניגוד עניינים ולו הכי קטן כלפי מישהו מהדיירים וכמובן גם כלפי היזם. רגע, אבל מי משלם את השכר של עורך הדין שמייצג את הדיירים? האחריות על התשלום לעורך הדין, כמו גם על שאר בעלי המקצוע בפרויקט, היא על היזם. החוק קובע שורה ארוכה של מגבלות אתיות ומקצועיות מחמירות על סוג התקשרות כזאת, כל זאת כדי לשמור עליכם, הדיירים. הקמנו מאגר משרדי עורכי דין המתמחים בתחום ההתחדשות העירונית ובייצוג הדיירים. כל אחד ממשרדי עורכי הדין במאגר שלנו עבר את בדיקת הנאותות הנדרשת, כך שאתם יכולים להיות ממש שקטים ורגועים. נשמח להציג לבחירתכם 3 משרדי עורכי דין מהמאגר שלנו, שלדעתנו המקצועית מתאימים ביותר לייצג את הפרויקט שלכם. מכאן הבחירה היא שלכם. תוכלו לקבל מידע מפורט על כל אחד מהמשרדים המומלצים באזור האישי, ב-iGindy, ותמיד אתם מוזמנים פשוט לשאול אותנו. אז מה אתם אומרים? שנתקדם עוד צעד?